ברוכים הבאים לקרב הלהקות! הבזלילי והנין יהיה השופטים שלכם הערב, אז מה דעתכם שפשוט נתחיל בקרב? קוראים לי ברווזי. אל תתקן אותי, הבזלילי! עובד! קיבלה! אני מגדל צבעונים וזמרים! אז זה הולך להיות ערב ארוך. מספיק טוב בשבילי. הבינוניות מנחמת. היי, סשה. היי, בנות. החליפות שלכן לא... מהעולם הזה. אני שפירית, אין. ואני ההתגלמות המושלמת של מטמורפוזה. קול. טוב, תענו לכן שם. תודה, סשה. כן, גם את. היי, אנחנו צריכים להיות מודאגים. ראיתי את ההופעה שלהן, והיא בסדר, אבל זה לא מתקרב לכמה טוב זה היה יכול להיות כשאני המחלידה. אני רק רציתי ששלושתנו נצליח. הייתי רק חברה טובה. למה הן לא ראו את זה? אני מכיר את ההרגשה, אבל לא משנה עד כמה את רוצה שמישהו יצליח, אי אפשר לכפות את זה. בגלל שלפעמים להיות חבר טוב, זה אומר רק להיות שם בשבילם כשהם הכי צריכים את זה. גבירותיי וצפרדיי, קבלו בבקשה את הדיאזי! אז היא קפצה מתיבה לביצה מוזרה באמפיביה. כמו בסרט אימה, היא תשרוד, היא בכלל לא תמימה. חבר חדש היא הכירה, אויב אחר היא זהירה. צפרדע פה, זבוב שם, אלפי צורות בעולם, נמלה מחוצה. בהחלט, אני רק מקווה שסולו גיטרה מגניב עומד לבוא. הנה זה בא. צודקת. סליחה שלקח לי הרבה זמן. כרגע הודיעו לי שהמופע הבא בוטל. אז תמחאו כפיים למתמודד האחרון, גריים טיים! או, כן, אחי! היצירה הזאת מוקדשת לשלווה של הטבע. הפסדנו, סאש. יודעת כמה שזה מכאיב לי להפסיד? זה היה שווה את כל הכיף איתכן על הבמה. כל מה שאתם אוהבים וחייבים לראות מחכה לכם בערוץ דיסני.